ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה ורצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה על מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, ושבת קודשך באהבה ורצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. ברשות מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מוציא לחם מן הארץ. אמן. תעבירו הלאה את המלח.